وقول لي انه في عندك انت سليمان بروكن, אתם נפגשים, יש לכם משרד עכשיו, בעצם התפקיד שלכם נגמר מאז החלטת בגץ? לא נגמר, למה נגמר? החלטת בגץ דווקא היא נגד כל הרצונות שרצינו בהקשר לתוצאות עם האדמות ומאבק האדמות, אבל המאבק עדיין ממשיך, מלפני 7 שנים עד עכשיו לא סיימנו. זה, אני קורא לו, זה רק ההתחלה אפילו, כי עכשיו אנחנו נכנסים לנושא חילופי הקרקע, ואני פונה לציבור הרחב ועוספיה ודליה, כל מי שיש לו שייכות על קרקע בג'רם מנסורה, שלא יפנה לבד לחוצי ישראל ולנסות לסגור איתם את החילופים. יש כאלה, אנחנו שמענו שיש כאלה שסגרו, אני אישית אין לי כאילו משהו פיזי ביד, אבל בכל זאת אני פונה ואני מנצל את ההזדמנות הזאת של התקשורת ואני מודה להם על כך. חייבים לפנות למי שמבין בנושא הקרקע, למי שיודע את הבעיה, למי שמכיר את ההשלכות שלה, כי בחוצי ישראל על פי החלטת הממשלה יכולים להוליך אותו שולל, ואנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים שהוא יקבל את המקסימום שבמקסימום מהאדמות המגיעות לו. אין כאן כוונה לנסות להכשיל מישהו. יש החלטת ממשלה עד ה-31 לדצמבר שהיא מדברת, שמי שמסכים ורוצה ללכת בעקבות ההחלטה, אז יש לו את הפרק הזמן המתאים. אחרי זה הוא יצטרך ללכת לבתי משפט, ובבתי משפט הוא יפסיד, כי הממשלה והמנהל וכל מי שיתעסק בנושא אדמות מצד הממשלה, הוא ילך על פי חוקי ישראל, ואז על פי חוקי ישראל הוא יפסיד. בהחלטת הממשלה היא מדברת שמכנסים את הכל ברצועה אחת שנקראת חוצי ישראל, וכדאי להם לנסות לנצל את ההחלטה לטובתם ולא לרעתם. אנחנו כאן נמצאים לעזור, ואנחנו מכירים את ההשלכות. אנחנו היינו בכל הפגישות, ואני שוב מבקש מכל מי שיש לו בעל קרקע והוא מעוניין אפילו לראות את הקרקע שמעוניין להחליף אותה, אני מתנדב לקחת אותו עד אמצע הקרקע ולבדוק ויתרשם מהקרקע המוצעת לחלופין, אם היא מתאימה לו שייקח, היא לא מתאימה לו, אנחנו ניקח אותו לחלקות אחרות. איפה נמצאות הקרקעות? יש קרקעות נמצאות גם בצד המערבי של דליה ועוספיה וגם בצד המזרחי של עוספיה ודליה. מה עם ההתנגדות של כרמל ביוז'ן? לא, זה אדמות שהן מחוץ לשטח השיפוט, אנחנו מציינים, הן אדמות מחוץ לשטח השיפוט, והן אדמות לא בשטח הפארק, הן אדמות בתוך השטחים הגליליים שמיועדים בעתיד הרחוק והקרוב להגדלת שטחי השיפוט של עוספיה, אבל זה ייקח זמן, אבל עכשיו הן מוצאים בתוך שטחים החקלאיים של עוספיה ודליה, אדמות שהן טובות מאוד, אדמות שיש בכלל הן רעות מאוד, אדמות עם מצב טופוגרפי קשה, יש אדמות עם מצב טופוגרפי קל, מתון, כל אחד ולפי השיקולים שלו, כל אחד ולפי ראות עיניו, אם הוא מעוניין יש, אם הוא לא מעוניין גם לא צריך. יש גם אדמות בעמק, לא רק יש גם בעמק, באזור ג'רם ומנסור, אדמות של המנהל, גם בתוך אדמות שלנו וגם על מדרון ההר, שצריך לבדוק והוא יחליט מה בדיוק הוא רוצה לקחת ולהחליף. יושב ראש העמותה להגנה על האדמות בכרמל פהמי חלבי, תודה. זה עוד מפגש לדון בדברים שקורים כרגע, ואני שאלתי את סלימן אם התפקיד שלכם כבר נגמר או שרק מתחיל. לצערנו היינו רוצים שהתפקיד שלנו יגמר, ואחרי המאבק הציבורי שנמשך הרבה שנים הגענו להישגים גדולים, כמעט הגענו 90% מהבקשות שלנו. הגיע אחרי החלטת הממשלה המתוקנת, הגיע השלב היישום, וחשבנו לתומנו שממשלת ישראל או הנציגים שלה במסע ומתן יתנהגו ביושר, בהגינות, ויתנו לכל בעל קרקע קרקע חלופית מתאימה בערך שלה. מה קורה עכשיו, חסין? מה שקורה שם, יש הרבה משחקים, אין שקיפות, הרבה משחקים, נכנסו לתמונה הרבה ספסרים, ספסרי אדמות, הרבה אנשים שממש משחקים ופוגעים פגיעה אנושה מאוד באינטרס של בעלי הקרקעות. לכן אתה רואה, התפקיד שלנו לצערנו לא נגמר. אנחנו שכרנו כאן, המקום הזה שכרנו משרד, באמת יש, זה גם הזדמנות להודות לפטין שנתנו את החדר כאן ואת המשרד שלו. אנחנו כל יום ב-5 עד 8 נמצאים כאן, והמטרה שלנו שכל בעל קרקע לפני שיפנה ליוקנעם למשא ומתן ייכנס דרכנו,
יש לנו שמאי בשם רדי נג'ם מבית ג'אן, וכל פגישה לדעתי חובה שיהיה עם בעל הקרקע, איש מקצוע, וגם אני באופן אישי מוכן להתלוות אליו, והמטרה שיצליח להשיג את החליפין המתאים לו מבחינת מקום ומבחינת ערך. אני רוצה להתייחס רגע, עכשיו הצטרף כרמל נסרדין לוג'י כיוף, שהוא לא רוצה כאילו שההחלפות יהיו בכרמל. תשמע, הרי סך הכל החלפות צריכים להיות באדמות של המנהל. מי שקובע זה המנהל. אנחנו לא לוקחים אף אדמה או פיסת אדמה של המועצה המקומית דליה אוספיה. יש אדמות, וגם אנחנו כעמותה, לא יודע, אתה יודע, מהתחלת הדרך אמרנו, אנחנו רוצים קרקעות מחוץ לשטח השיבוט של דליה וכרמל ואוספיה, מה שנקרא בשטח הגלילי. כי האדמות של שנמצאים בשטח השיבוט, בסופו של יום הם יהיו לדליה ולעוספיה. לכן אין בינינו מחלוקת על הנושא הזה. אבל בכל זאת, בסופו של יום, המנהל קובע, ואם בעל קרקע רוצה להחליף, אף אחד לא יכול למנוע ממנו, על פי החוק. גם ראש הרשות. גם לא ראש הרשות. אני מניח אותי ישראל פרסם אצלנו איזשהו הודעה בסוף החודש. אותה הודעה, אתה יודע, זה נקודה מאוד מאוד חשובה, מה שפרסמתם אצלכם, גם אותו פרסום אמור להיות מטעם העמותה, נקבע בהחלטת הממשלה האחרונה, בעצם השלישית, שהיום המועד האחרון של כל בעל קרקע להצטרף למתווה, להחלטת הממשלה שאנחנו השגנו, אמור להיות 31 לדצמבר הקרוב. לכן אני בונה דרכך לכל בעלי הקרקעות שאו יפנו ישירות ליוקנעם או למשרד ראש הממשלה, או יפנו אלינו, אנחנו ממש נדריך אותם וממש נעשה להם את העבודה. יש פה כתובת, טלפון, כאילו, אתם רוצים להעביר את זה בשידור? כן, אתה יכול לשים את המספר טלפון שלי, מי שרוצה להתקשר אליי, 0525-460-460. כל אחד, מי שלא הבין או יש לו איזה בעיה, שיתקשר איתי, ואנחנו ממש נעזור לו בנושא הזה. אחרי השריפה הגדולה בכרמל, אתה מרגיש שיש הקלות, יש כוונה גם לעזור בנושא? אני, בנושא שלנו, בנושא החלפות, אני לא מרגיש כלום. אותה מדיניות, אותה נוקשות, אותה אטימות, שממש אנחנו נתקלים בה כל הזמן לצערנו. אתה יודע, בדרך כלל שיש איזו מצוקה, במשך שבועיים, חודש, אנשים באים, מלטפים אנשי המקום, אחרי שעובר הזמן, אז הם כולם בורחים, אף אחד לא, אחר כך אפילו לא עונה לטלפון. לכן אנחנו, אסור לנו לסמוך על הדברים האלה. בכל זאת, גם אנחנו שותפים לצער הרב על כל מה שקרה בכרמל, על הספקות שהיו בכרמל, ואולי מישהו צריך ללמוד לקח מהנושא הזה כדי לשמור על הכרמל. לדעתי זה מסר מאוד חשוב, כדי לשמור על פארק הכרמל, קודם כל צריך לשמור על תושבי הכרמל, על שני היישובים, שהם משך ההיסטוריה שמרו על הפארק. ואני עוד פעם אומר, כדי לשמור על פארק הכרמל, צריך לשמור על תושבי הכרמל, ולא להפקיע את האדמות שלהם כל יום שני וחמישי. למה אתה אומר את זה? אני אומר את זה בצורה... כאילו אתה אומר, לשמור על הכרמל, על הפארק, לשמור על התושבים, כאילו שהתושבים אשמים במה שקרה בזה. לא, הפוך. אני אסביר לך מה התכוונתי. מדינת ישראל צריכה, מה זה לשמור על התושבים? היא צריכה לפתח את שני היישובים מבחינת תשתיות, מבחינת תעשייה, מבחינת חינוך, מבחינת תרבות. היא צריכה גם לתת להם אדמות, לא להפקיע להם את האדמות. נגיד דוגמה, 1209, אנשי הפארק שיפקיעו לנו את מה שנשאר לנו מהאדמות. אז איך שיכול להיות, אסור פשוט מאוד שהממסד הישראלי ואנשי הפארק, אסור להם יותר לגעת במילימטר אחד מאדמות תושבי הכרמל. כדי שתושבי הכרמל ירגישו טוב, ירגישו ישראלים, ירגישו גם שווים, ואז אזרח שלב ושמח וטוב לו בחיים, תמיד הוא יתנהג יותר טוב, תמיד ישמור על הפארק, תמיד ישמור על כל דבר. לכן מה שאני אומר, חשוב שמדינת ישראל תלמד מאסון הכרמל. גם יש כאן שני יישובים דרוזים, דליה ועוספיה, מפגרים אפשר להגיד, מבחינת תשתיות, בהרבה רמות, באסון הזה שקרה,
אולי, אולי, אני מקווה שתשומת לב תהיה לשני היישובים, ותהיה, ויעשו לשנות את המדיניות שבשך 62 שנה עדיין מיישמים אותה נגדנו.